לפני שנה בדיוק עליתי לכיתה א'. עליתי לכיתה א' לפני 4 שנים. היה לי שמח לעלות לכיתה א'. ביום הראשון של כיתה א', היה מאוד משעמם. ביום הראשון קצת קשה להיפרד. זה מלחיץ, כי אתה לא מכיר את רוב הילדים. שמח בגלל שסוף סוף אתה עולה לכיתה א', וסוף סוף אתה מסיים את הגן. אני הייתי רוצה לעלות שוב פה בכיתה א'. ביום הראשון של כיתה א', אמא שלי הביאה אותי. ואמרתי להורים שלי, כל הזמן לכו, לכו. כי כאילו לא הרגשתי שאני צריך אותם. זה היה רק להיפרד מהם לזה כמה שעות וללמוד ולחזור הביתה. הגענו לכיתה, אז לא היה כל הטקס הזה שהאימא מביאה ונפרדת והשלום כיתה א'. בקיבוץ הולכים בערב לחדר אוכל עם ההורים, ואיזו אישה אמרה לי, איזה יופי דבורה, את הולכת לכיתה א', תלמדי קרוא וכתוב. ואת קלטתי מהסביבה שזה משהו חשוב. המרחק היה גדול. בתל אביב באותם שנים עדיין לא היו רמזורים. פתחו לי את הדלת, זה היה נשמע כאילו נכנסתי לאיזה משהו המוני ורועש, ויש שם ילדים מכמה גילאים. אבל היה מקובל לפנות לעוברי אורח, היום אני מאמין שחוששים לעשות דבר כזה, ולבקש, אדוני, תעביר אותי בבקשה את הכביש. ואני תפסתי את אמא שלי, זוכרת את השמלה, לא נתתי לה ללכת, ואמרתי שהיא תשב איתי בכיתה. היו שני מורות, אז אחת מהן הייתה מאוד מאוד מתוקה. הביאה מין בובה כזאת, תיאטרון, שהיא כל הזמן עשתה לנו את הדברים מצחיקים. והמורה, למה אתה לא עובד את השיעורים? המורה הייתה ממאה שערים, עם כיסוי ראש כזה, חרדית לגמרי לחלוטין. היא הייתה מאיזה מושב בשרון, קראו לה אילית, שזה שם מיוחד, אני זוכרת עד היום. המורה, לא מורתי, לא... שם פרטי חס ושלום, אני עד היום אפילו לא מעיז להגיד את השם. והיא הייתה נורא נורא מטופחת, עם לק על הציפורניים ואודם על השפתיים. היה לנו פחד, היינו רואים את המורה והיה לנו פיק ברכיים, וזה לאורך מכיתה א' עד שסיימתי את הלימודים. היה מרחק ענק, היינו צריכים, כשהמורה נכנסת, קודם כל לעמוד. אינני זוכר תחושה של פחד, אבל עד כמה שאני מסוגל לתרגם את התחושות של ילד קטן, בהחלט מדובר פה על כבוד. היינו 6 ילדים בבית, ומטבע הדברים, להורים לא היה מספיק זמן להקדיש ולהשקיע בקלמר ובילקוט החדש. לא הייתה הכנה, אני חושבת שלא התייחסו לזה אז בכלל. תיק האוכל היה לבן כזה, נקי, היו מחפשים אותו פעם בשבוע נדמה לי, או משהו כזה. נתנו לי פרוסת לחם עם מרגרינה ופיזרו על זה סוכר. הלכתי עם סבתא לקנות את הילקוט. ובחרתי ילקוט אפור תכלת כזה, סגול וסגול בהיר. נראה לי שהכנסתי סנדוויץ' וכמה מחברות. אני הייתי אמא שמלווה ועושה איתם את הדברים. השתדלתי לא בלחץ, כי אני זוכרת שאצלי אבא שלי לחץ. בהחלט, לקחת ילדים לבית הספר זה עניין מרגש בצורה בלתי רגילה. לא רק שהיא לא ישנה כל הלילה, גם אני התרגשתי נורא שיש לי בת שכבר הולכת לכיתה א', הרגשתי אמא גאה. שלום כיתה א', שלום כיתה א', שלום כיתה א', שלום כיתה א'. כדאי לו להביא משחקים, למה משעמם. שילמד יותר בחופש הגדול, שיתאמן יותר. להורים שישמחו על הילדים שלהם, הם יכולים להסתדר לבד. יש אנשים מבוגרים טובים במערכת שאוהבים אותם. אני הייתי אומרת לו שלא לפחד ממורות. כבוד, כבוד וכבוד למורים. אני זוכרת מהבת הגדולה שלי, שהיא זכרה לטובה את זה שאני פתחתי לה את הדלת. תנסו להתיידד עם ילדים אחרים שאתם לא מכירים. מותר איזה רסיס דימה קטן, או את הטקס של חציית הדלת, או משהו כזה, לך על זה, זה בסדר. בית ספר הוא האמצעי הכי חשוב בהתפתחות של האדם לעתיד שלו, ומשם השמיים הם הגבול. כשאני עולה לכיתה א', אני מרגישה שאני גדלתי.